אוי, הזדמנות. טוב, אז מה קורה חברים, כאן נרבעות אותם חדש, ובסרטון של היום אני עומד להראות לכם איך אתם יכולים לעלות מטיר 0 עד 1000. טוב, אז דבר ראשון, אתם צריכים להיות עם חבר. או עם חבר או עם בן דוד, מה שאתם רוצים. אני כרגע עם בן דוד שלי. אתם רואים שהוא level 154, זה באמת מטורף. אתם יכולים לעלות עד 1000, אבל זה ייקח לכם קצת זמן. אז כן, אז אתם צריכים, דבר ראשון אתם צריכים להיות עם חבר. דבר שני, אתם צריכים להיכנס לפורטנייט פסטיבל ג'ם סטייג' ביי אפיק. אתם נכנסים אליה. אתם חייבים להיות שהחבר שלכם יהיה עם הלידר, שהוא יהיה עם הלידר והוא ייכנס איתכם גם למפה הזאת. אז כן, שנייה, ניכנס ואני אראה לכם. רגע, זה באמת מטורף מה שאתם יכולים עד 1000. אתם באמת יכולים עד level 1000 וזה באמת מטורף. אוקיי, אז מתי שאתם נכנסים עם חבר שלכם, הנה, החבר שלכם חייב להיות עם הלידר וחייב להיות פה. אז הוא יכול להיות FK, זה כבר לא משנה מה הוא יעשה. אתם הולכים עד לבמה הזאת, ובבמה הזאת אתם צריכים פשוט לרקוד כאילו מלא. אתם חייבים לרקוד. אני נגיד עם התופים עשיתי, תעשו גם עם התופים. אתם חייבים לרקוד ל-20 דקות. כן, זה טיפה הרבה זמן, אבל עדיין תקשיבו, זה שווה ברמות. אז אחרי שאתם 20 דקות כאן רוקדים, אתם יוצאים, עושים return to lobby. חבר שלכם חייב להיות עדיין במפה. חבר שלכם לא יוצא לא משנה מה, או שזה לא יעבוד לכם. הנה, כבר קיבלתי. אז אחרי שאתם יוצאים אתם תקבלו טיר. אתם תעלו טיר, הנה, תסתכלו, אני 59. ואז אחרי זה אתם רואים, יש פה ג'וין, אני עושה ג'וין. חייב שהחבר שלכם יישאר במפה. זה כאילו הכי חשוב שיש. אז אתם עושים ג'וין. רגע. אתם עושים ג'וין, זה ייקח אתכם שוב פעם למפה עם החבר שלכם. ואז אם אתם רוצים לא לבזבז זמן, ישר עושים return to lobby. באמת זה מטורף. הנה, תסתכלו. אתם עכשיו תראו שאני עולה עוד. הנה, אתם רואים? עליתי לטיר 80. אני אעשה את זה עוד פעם אחת, ג'וין. כדי שתעשו את זה כמה שיותר מהר ולא לקחת את הזמן, כי יכול להיות שפורטנייט יורידו את זה מתי שהם יגלו. אז באמת כדאי לכם לעשות את זה כמה שיותר מהר. הנה, אני כרגע בלבל 80. אני לפני זה 20 דקות, משהו כזה, 25 דקות, הייתי לבל 47. אז כבר עליתי 40 טירים, 40 לבלים רק מהשיטה הזאת, שזה באמת אחד מטורפים. הנה, נכנסתי למפה, אני ישר יוצא, עושה return to lobby. זה באמת אחד הדברים הכי שבורים נראה לי של לעלות לבלים. הכי שבור, זה הדבר הכי שבור שהיה. הנה, עליתי לבל על 81. כל פעם שתעשו ג'וין ואז אתם יוצאים, ישר אתם תקבלו 5. אתם כל הזמן עולים לבלים. הנה, תוך ממש איזה 2 דקות כבר עליתי 4 לבלים. זה באמת שיטה מטורפת. אם אתם נגיד רוצים לעלות 10 לבלים, זה באמת לוקח איזה 5 דקות. הנה, אני שוב פעם עושה return to lobby, ואז אני פשוט אקבל עוד כוכבים, עוד 5 כוכבים, וזה יעלה לכם עוד לבל. טוב, אז כן חברים, זה באמת היה הדבר הכי שבור לעלות לבלים כל העונות. וכן, כדי שתעשו את זה כמה שיותר מהר ולא תבזבזו את הזמן, ויאללה, ביי.